לקובי ולטוקי היפה על היד שלי קוראים בלוביר. בלוביר ידוע כבלו אנד גולד מקאו, הוא מגיע אלינו מדרום אמריקה והוא יפתח את המופע עבורכם היום אז. בואו נתחיל. בלוביר, אני רוצה שתטפס. זהו רקס. רקס הוא החלאה בין שני סוגים שונים של תוכי המקאו, זו הסיבה שהוא צבעוני ויפה כל כך. רקס, אתה תיגש לפה, בבקשה. מולו תתמודד לוסי? רקס מגיע, יפה, תתכונני גם את. הזנב במקום? יפה. למקומות. היכון? צור, רקס פותח בצד הענק ללוסי משיגה יפה מאוד. קדימה רקס, קדימה לוסי. בואו נראה מי הולך לנצח עד הסוף בכל הכוח בהחלט מגיע יותר רקס מחיאות כפיים. אבל רגע אחד, אני רוצה לתת ללוסי הזדמנות נוספת אולי לנצח, אבל לא די במחיאות כפיים. גם רקס וגם לוסי מזהים את שמם. בואו ננסה לעודד אותם בשם שלהם ונראה מה קורה. והפעם לוסי, בכל הכוח, עד הסוף. מוכנים? למקומות. היכון? סור, אפשר לדעת, רקס כמה לוסי. בואו נראה קצת את התוספת ובחתמת לוסי ורקס. והולך לנצח הפעם אני רואה שרקס בכל זאת מנצח. אנחנו נודה בשלב של לוסי, נשוב אליה בהמשך. רקס הוא לא רק האצן המהיר ביותר, הוא גם התוכי החכם ביותר. את חוכמתו הוא ישמח להציג לפניכם בעזרת כוח ההרכבה שלו. אבל לפני כן רקס, אני רואה שהשארת קצת בלגן, אתה יודע את זה? ואחרון חביב, תודה רבה לך. אז בבקשה, זה לוח ההרכבה של רקס. בואו נראה מה יש לנו כאן. ריבוע אדום, רקס, הריבוע הולך מכאן לכאן, בבקשה תתחיל. כוכב צהוב ומשושה כחול. שימו לב, רקס יודע את העבודה, הוא יודע מה לעשות. תודה רבה. אבל ככה, לפי הסדר, כל אחד יכול. בואו ננסה לבלבל אותו קצת. את המשושה הכחול אפשר להניח כאן. את הכוכב הצהוב עם כל השפיצים והפינות, בקלות אפשר להניח כאן. מה שעליך לעשות זה לקחת את הריבוע מכאן לכאן. לא בעיה, בבקשה. עזוב את הכוכב. רקס, הקהל ממתין. תשמע, אתה עושה לי קצת פדיחות, שים לב פעם אחרונה. קח את הריבוע מכאן לכאן, מכאן לכאן ולסגור עניין, אז בבקשה. אחרי הסבר כזה ארוך, רקס ודאי יודע מה עליו לעשות. רקס תמיד עושה מה שהוא רוצה. עם רקס כזה חכם, יש לי בשבילו מבחן נוסף. ופלסטיק אחד אדום. אני אניח את הפלסטיק מתחת לאחת הכוסות, נראה אם רקס מסוגל למצוא אותו. רקס, תני בבקשה. תודה. שימו לב, רקס במתח הוא כוסס ציפורניים. מה קורה רקס? אתה לא מדבר איתי היום? אני מבקש מהקהל רק לא לגלות לרקס איפה נמצא הפקק האדום. זכרו רקס? מבין הכל. עוד קצת ויוצאים לדרך. אוקיי רקס, אתה מוכן? לדרך. אני רוצה לעבור לאורך המסלול. רז, הבמה שלך, הכיוון לשם. יפה מאוד. אם תשימו לב, הפקודה לרז לגלגל את החבית קדימה ולמעשה צועד לאחור. לא סתם אמרתי שזהו אחד התרגילים הקשים במופע. אני לא חושב שאי פעם ראיתם ציפור מהלכת לאחור. יפה רז, שים לב, תגיע לקצה, תסתובב ותחזור. בהחלט מגיע יותר רז מחיאות כפיים.
אם אי פעם טעיתם, חוקי המקאו חיים בין 65 ל-75 שנה, כמעט כמונו בני האדם, חלקם אפילו עד 100, ואז עדיין צעיר, יש לו עתיד גדול, ושוב, תודה לרז. ועכשיו, ג'קי ידוע כגלריטה הקקדו. זהו הקקדו הגדול מסוגו בעולם, הוא מגיע אלינו מאוסטרליה. ג'קי מאוד אוהב לטייל כאן בפארק, על הקורקינט שלו. ג'קי מוכן? צא לדרך. שימו לב איזה מעט מצוין ג'קי. פרץ. נחזיר את זה למקום. קצת עידוד של הקהל יחזיר את ג'קי למקום שלו. והנה הוא מגיע, יפה מאוד. מתואר השם הקקדו מגיע אלינו מן הילידים האוסטרליים. בשפתם זהו החלק הצהוב על ראשו של ג'קי לנהיגה. החלטנו שרותם תנהג על משאית. רותם, שימי לב. אלה המפתחות. בשביל להביא אותה, אני אביא את המשאית. קצת כבד? תודה רבה. רותם, תראה לכולנו איך מגיעים הביתה. רגע, אולי עצירה קטנה רותם? וקדימה להמשיך, עוד עצירה לתמונה, ועד הסוף בכל הכוח. יפה מאוד, ושוב, תודה רבה לרותם. עוד עצי. יפה. לנו תרגיל זה נראה פשוט למדי, עולים על הסקייטים ומחליטים, אבל לטורקי נדרשת בין חצי שנה לשנה כדי להגיע ליכולת כזו. דאקסי בהחלט אלופה, למרות שפה ושם גם יש לה רמאויות, אבל היא בסדר. טורקי המקאו ידועים גם כערות. הם חיים זוגות בערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם בסכנת הכחדה, קליטת יתר של הצייר בעת גידולם הטבעי. כפיים ויתייצא לדרך. זהו אחד התרגילים הקשים במופע. הכנוסי שלנו אינה מסתפקת באחד הקשים, היא רוצה את הקשה מכולם, לכן היא תרכב כאן על אופני הלוליין. אבל קודם לוסי, עד אליי. אז מאמץ קטן? יפה מאוד. אתם בטח חושבים, הבן אדם משתגע, מדבר אל התוכים כאילו היו ילדים קטנים. אבל לידיעתכם, הרמה השכלית של תוכי זה כמו של ילד בן 4, כך שבהחלט הם כמעט מבינים כל מה שמדברים איתם. בהחלט מגיעות למחיאות כפיים. זהו התרגיל הקשה ביותר כאן במופע. לצורך תרגיל זה על התוכי להעריך ולחזק את שרירי הרגליים, החזה, אומץ לב וכמובן קואורדינציה רבה. ושוב, חוץ מלהציק לי, מאוד אוהבת לרקוד. תותי, בואי נראה לכולם ריקוד קטן, קדימה. תראו איך היא מתלהבת. עוד קצת לחטוף סחרחורת ותיפול מהבית. זהו טוב, נשיקה. בסדר. הראשונה מבין הדברניות שלנו זו דלית, ואני מבטיח לכולכם. מה אומרים לקהל? זה היה השלב של דלית. דלית ידועה כאמזונה צהובת מצח, שמגיעה אלינו ממרכז אמריקה, ממקסיקו. האמזונות דברניות מעולות, אבל דלית שלנו יותר מכל אוהבת לצחוק. דלית, איך את צוחקת? תמיד עושה את זה. דלית
מה קרה? את לא מרגישה טוב? תנקי את הגרון, תשתעלי, חזק. הכל בסדר איתה. אנחנו ג'ימי, מה עם שלום? שלום. ג'ימי שלנו טורקי רגוע מאוד, אבל כשמרגיזים אותו, הוא גם לפעמים קצת מקלל. ג'ימי, מה אתה אומר למי שמעצבן אותך? מה? בוא נחזור על מה שהוא אמר, לפעמים הוא גם עונה לטלפונים. ג'ימי, יש לך טלפון? זה הכי הרבה ג'ימי לתת קצב לשאר הטורקים, אתה מוכן? אני רואה שממך לא נוציא הרבה היום. אני צריך מספר עד 5 ממישהו בקהל כדי שנוכל לספור. כן, תגיד לי מספר? 3. רותם, שימי לב. בואי נספור 3 פעמים. 3 פעמים. מוכנה? בבקשה. 3 פעמים. רותם. אני רוצה עוד מספר עד 5, הפעם אני רוצה להוסיף ל3, כן. 5. רותם, שימי לב, הפעם אנחנו הולכים לחבר, שימי לב. 5 ועוד 3. 5 ועוד 3. תחשבי טוב. מוכנה? בבקשה. אני מקווה שאתה סוף לא מספר אחרון, אני אקח, זה יהיה 10, ושוב פעם אני רוצה מספר עד 5, הפעם אני... 10 פחות 2. 10 פחות 2. תחשבי טוב, לאט לאט, בבקשה. 8 פעמים, אלחנה או בוטר. אז, אתה מוכן? אני רוצה לראות קידה גדולה לפנים, לצד השני. לכם נותר לי לקוד קידה, להודות לכם שבאתם, והמשך שיהיה נעימה בחמת גדר. תודה רבה לכם.